בוקר טוב ושלום לכולם. אני רוצה להתחיל לספר שהייתי מחלוצי המעבר לפחם, מדלקים נוזליים, מזוט סולר, לפחם. אני מניח שרובם כאן מעורבים בצורה כזו או אחרת בשריפה של דלקים נוזליים, ואת החוויה הזאת של מעבר, הייתי אומר, מדלק לדלק, מהפכה שקרתה בחברת חשמל, והיום אנחנו עושים עוד מהפכה אחת של מעבר מפחם לגז טבעי, כאשר רכשנו ניסיון באותו קטע שתכננתי לדבר עליו, המעבר של שריפת דלקים נוזליים לגז טבעי. היה לנו הרבה חששות, אבל בסופו של דבר המדינה היא זו שקיבלה את ההחלטה לבצע את המעבר עבור חברת חשמל, המעבר לפחם בשנת 73, אחרי שכבר היה ברור שאנחנו הולכים לבנות תחנה נוספת מזוטית, 4 יחידות של 350 מגוואט, מי שלא יודע, באתר אורות רבין היום, אז זה היה ממדלד, ובעצם ההחלטה התקבלה אחרי שכבר האספקה ליחידה הראשונה, זאת אומרת, הציוד העיקרי ליחידה הראשונה, כבר היה בשטח והיה בהקמה. ולחברה אז ניתנה הזדמנות לעשות את ההסבה הראשונה ממש בשטח. היה לנו צורך לשנות תאי שריפה, היה צורך כמובן להוסיף מתחנות. זאת אומרת, את כל מה שמרכיב את מערכת הבערה היה צריך לשנות. ועשינו את זה אז, ואת הניסיון שרכשנו אז, גם ביצוע בשטח של אותה הסבה, אני מודה שהיה בזה משהו יחסית קל, כיוון שעדיין לא הפעלנו את הציוד. כך או אחרת, הניסיון שצברנו אז במעבר מדלק נוזלי לפחם, יושם במלואו כשבאנו, אחרי 25 שנה בערך, בשנת 2000 למעשה, לעשות את ההסבה. והיו הרבה כאלה שלא האמינו, ואני אומר את זה אז כמי שלקח חלק בהסבה לפחם, ואחר כך ניהל בחברה בעצם את המעבר, הייתי מנהל הפרויקט של ההסבה לגז. ההסבה לגז הייתה במה שאנחנו קוראים יחידות ג' ד' של החברה, זה סדר גודל של 1,600 מגוואט. 1,600 מגוואט, מתוכם 900 מגוואט באשכול, 450 מגוואט ברדינג ו-280 מגוואט בחיפה. אנחנו התחלנו בערך בשנת 2000, נכנסנו לתכנון, להגדרה של כל המפרטים, בחירת ספקים, ולמעשה התחלנו בפועל את העבודות הסבה בתחנת הכוח אשכול בשנת 2002. אנחנו רצנו במקביל, אתם בוודאי יודעים שחברת חשמל היא בעצם העוגן לכל אספקת הגז הטבעי, ועוד לפני שלמעשה נחתם ההסכם עם ספק הגז, אנחנו כבר ניהלנו מגעים מתקדמים עם ספקי הציוד להסבה לגז טבעי. היחידה הראשונה שנכנסה הייתה באשכול בשנת 2004. בשנת 2004, בפברואר 2004, ואני יכול להגיד לכם בגאווה, שאלמלא המאמצים של חברת החשמל בכלל לנחות באשדוד, בתחנת הכוח אשכול, מי שלא יודע, ולנחות ממש בתוך שטח התחנה, ספק רב, אם עד 2008 היינו יכולים להתחיל לצרוך גז טבעי. המדינה באותו זמן רצתה שננחות באשקלון. אבל היתרונות שאנחנו ייחסנו לשימוש בגז טבעי, והמעמד שהשקענו, והעובדה שהיה לנו ודאי שניתן לעשות את זה יותר מוקדם, הביאה לכך שאנחנו באמת הקדמנו בערך 4 שנים, ובסופו של יום נחתנו בתוך אשכול והתחלנו ליצור כבר בפברואר 2004. זאת מהפכה
כיוון ש זה לא רק הסבות של הדוודים, זה הסבות במנטליות, בתפעול, בראש של האנשים, בתחזוקה. זה לא מה שאפשר לנו לקחת את העובדים ולהעביר אותם ביום אחד. זה היה לנו יותר קל לעשות את זה בפחם, כשעשינו את המעבר. המעבר לגז טבעי חייב אותנו לשורה של הכשרה, שורה של הכשרה שבסופה הענקנו שני מושגים שכבר ידענו אותם בחברה, מורשאויות והסמכות. למעשה היה צריך להבטיח שכל תהליך ההכשרה של העובדים יהיה מוסדר, שיהיה על פי חוק, שיהיה בקיצור, כך שלא תיווצר לנו איזושהי בעיה בהמשך. אני לא יודע מי מכם עוקב היום אחרי האירועים שקורים בגז. האירועים בגז הם מועטים, אבל כשהם קורים, האירועים האלה בדרך כלל מסתיים באובדן נפש. ולא פעם אנחנו רואים שההכשרה והסמכה והמורשאות של אנשים הם המפתח שיאפשר לנהל את המשאב הזה בבטיחות, תוך ניצול ומיצוי האפשרויות שגלומות בגז טבעי. עשינו את אשכול, מי שלא יודע, השלמנו גם את המעבר לגז ברדינג, אבל כיוון שלא יכולנו לחבר את המערכת, ואני אומר את זה כאן מההיבט של כאלה שפשוט יאלצו לעבור לגז טבעי, ואני מניח שהדוגמה הזאת אולי קרובה יותר אצל חלק מהמשתתפים. תחנת הכוח הושבתה כמעט חצי שנה, כיוון שהגז לא הגיע. עשינו את ההסבה, אבל לא היה גז, ולא יכולנו להפעיל במזות את התחנה. היום כולם יודעים, רדינג יודעת לעשות, ויש לה היתרים לעשות את זה רק בגז. לא יודעת לייצר, אין לנו היום אפילו את המחלים של מזות, ואני יכול להגיד באיזושהי השלמה, עם המצב הזה, אנחנו קיווינו שרק ב-2013, אחרי שיהיה ברור שההספקות גם של המצרים וגם של הישראלים הם כאלה יציבות, שאנחנו יכולים לוותר על המזוד. אני אומר את זה כלקח, הנה ויתרנו על המזוד, ואנחנו נמצאים היום במקום שממנו הכי חששנו, ששני המקורות הם לא יציבים. זה מוביל אותי להגיד, את אחד הלקחים שזה נשמע ברור שגז טבעי הוא אונליין ייצור. זה לא משהו שאנחנו יכולים לשים במחל ולהפריד אותו משרשרת ההספקה. גז טבעי, רבותיי, זה מהבאר ועד למבאר. זה אונליין. ותקלה בבאר מתבטאת במגוואטים שלא יוצאים בגנרטור. או בשפה יותר ציורית, האוטפוט מושפע. ולזה צריך לדעת להיערך. אנחנו, אני יכול להגיד בכל מה שקשור ליחידות הקלאסיות, אלה שהזכרתי, דווקא שם לא הייתה לנו, או גם היום אין לנו בעיה מיוחדת במעבר, היכולת הזאת שהזכרתי עכשיו, שהאוטפוט לא ייפגע, אנחנו יכולים לעשות את המעברים האלה בגז טבעי. לעומת זאת, דווקא באותו, אותה פלטפורמה בסיסית של, אמרתי שהגע בקוגנרציה, לא תכננתי כל כך מוקדם, אבל זה עולה לי עכשיו דווקא טוב, קוגנרציה הכי פרימיטיבית בעינינו, בחברה זה ייצור חשמל בקוגנרציה, מחזם למעשה. מחזם זה הניצול הכי פרימיטיבי של קוגנרציה. אתה עושה בחום השיעורי שנפלט מטורבינת הגז, חשמל נוסף. ויכולנו לקחת את החום הזה ולעשות בו שימושים לא ליצירת חשמל, שאתם יודעים כמה אנחנו יכולים לנצל אותו. היה אפשר להגיע לנצילות, אם תרצו להתייעלות אנרגטית, שבהמשך אני רוצה להגיד על זה עוד כמה מילים. טורבינות הגז שלנו בעצם היו אמורות לספק את היתירות במקרה של תקלה בשרשרת הספקת הדלק, שרשרת הספקת הגז.
טורבינת הגז למעשה הייתה צריכה להיות מופעלת במקווה של אובדן דלק אחד, לבצע מעבר אונליין מהיר לדלק נוזלי, קווי סולר. אז נכון שהפיינו במפרטים את הדרישה הזאת, אבל היום כשאנחנו באים ועושים את המבחנים, אנחנו רוצים לשמור על היכולת הזאת, ואנחנו, כשאנחנו מדווחים יום-יום על הזמינות של יחידת ייצור, אנחנו מדווחים על הזמינות לא רק בגז, אלא גם בדלק נוזלי. כי אין יתירות במערכת הזאת. זאת אומרת שהיתירות היא היכולת הזאת של טורבינת הגז לבצע מעבר מהיום. לא עלה אתכם, אנחנו מול הספקים שלנו עובדים על זה קשה. הנייר סובל הכל, רבותיי, ובפועל שאתה בוחן את זה, אז יש פשוט, אני אומר את זה, ניסיון עצום אצלנו, אנחנו יכולים למכור, אנחנו אומרים לא לבנות על זה, ואם יש כאן בכל זאת משהו שצריך לעשות, אני אומר את זה עכשיו פנימה בארגון שלי, איך נהיה ערוכים בקיץ הקרוב, כבר בקיץ 2012, ועוד יותר מזה קיץ 2013. אז כפי שאמרתי, הנושא הזה של יתירות מחייב אותנו היום לחפש פתרונות. גם פה אני לא רוצה להרחיב, אבל אנחנו כבר אמרנו את דעתנו וכמה הזדמנויות, בעיקר לאור הצרות שאולי שמעתם לפני שנה על ידי היושב ראש החדש של הדירקטוריון שלנו, שאנחנו מאמינים שאפשר להגיע לייצור חשמל לפחות של 80% בגז טבעי. אנחנו מדברים על 2020, ואני עוד אומר ככה, זה יכול עוד לקרות לפני זה, זה יכול לקרות כבר ב-2016. אנחנו מחפשים את כל הדרכים להבטיח שבאמת, א', יהיה לנו ספקים, ספקים של גז, ויהיה לנו מספיק מקורות, ויהיה לנו מספיק פלטפורמות, ויהיה לנו מספיק צינורות שיגיעו לחוף, ויהיה לנו, אני מקווה, גם מתקנים בחוף שידעו לעשות את זה. כולם סקרנים, מה קורה עם ההספקה? אני אומר לכם עכשיו, תתכוננו, כמו שקרה לנו עם הסיפור של הגז ב-2000, עוד לפני שנחתמו, כדאי שתהיו מוכנים, כי אחרת, באיזשהו מקום אתם עלולים לפספס את ההזדמנות. והגז, אני חוזר ואומר, זה הזדמנות, כמובן לא רק בהיבט הסביבתי. ויכול להיות שהרבה מכם אין להם ברירה וצריכים לעשות זה בגלל אילוצים כאלה. אני אומר גם וגם, המחיר של הגז יהיה כזה, ועובדה היא שאנחנו גם הולכים לאסף תחנות פחמיות. אני לא מדברים על פרויקט שעתיד לקום ויקום פרויקט D כפרויקט גז כפי שהתפרסם. עם גיבוי, זה לא כל כך ברור מה זה בדיוק הגיבוי פחם. וההחלטה האחרונה, הוראת השר, לאסף את היחידות הפחמיות באורות רבין לגז טבעי. כך שאני חושב שאנחנו כמי שעושה הסבה לגז, אני לא יודע מה התעשייה, כמה אנחנו, אני רואה את זה בעשור הקרוב, הולכים להרחיב, הולכים להסב, הולכים להסב תחנות פחמיות, הולכים לבנות עוד הרבה. אני חושב שהניסיון שיש לנו היום בכל התחומים יועיל לכולם, ועוד יותר מהניסיון, אני חושב שמה שיועיל לכולם זה שנחתום על אותו חוזה התקשרות של גז טבעי שיהווה עוגן לשימוש של כל המשק. כמה מילים על קוגנרציה. אמרתי, מחזמים זה אולי דוגמה פרימיטיבית לסך הכל של ניצול הדלק, אנחנו מסתכלים על קוגנרציה. אבל החזון שלנו של חברת חשמל בהקשר של גז טבעי זה להיות חברת אנרגיה. וחברת אנרגיה בא לנו, נקרא לזה ההערה, כיוון שעשינו, הסתכלנו קדימה כמה גז טבעי אנחנו נצטרך, כמה גז טבעי המשק יצטרך, וראינו את זה דרך הפרספקטיבה של חשמל. והכמויות מבחינתנו הן, מדובר בכמות של מאות BCM'ים. וזה ברור שכמו שקיים בעולם,
חברות החשמל אינן רק חברות חשמל, אם תפגשו את המושג, אז הוא צמוד, חברת חשמל וגז. ובאיזשהו מקום, הגז הטבעי נראה או מוצר משלים, או מוצר חילופי לחשמל. והתפיסה הזאת מובילה אותנו למקומות שלא חשבנו עליהם קודם, החל מייצור בנקודת הצריכה. ייצור בנקודת הצריכה היום לחברת חשמל זה אתגר, אני לא רוצה להיכנס לתחום, רק אזכיר שכל פאנל סולארי זה ייצור בנקודת הצריכה, ובהמשך הדרך מפעלים שיוכלו לעשות בייצור עצמי בגז טבעי, ואולי יעשו גם שימוש קוגנרציה, אבל לא רק, כשאנחנו מסתכלים היום על, ניקח רק את התחום של הבנייה, ונעריך שכ-50 אלף דירות בשנה צריכים להיבנות, ושמדינת ישראל מדינה צפופה, ושככל הנראה בעתיד נצטרך לעלות לגובה, וזה יהיה בבניינים ולא בבנייה שטוחה. מה המשמעויות, כמה יהיה אפשר לנצל פאנלים, והאם לא הגיע הזמן להביא את הגז גם לבתים, והאם תתפתח רשת חלוקה. אגב, הבנתי שיש עוד מכרז אחד לחלוקה שאין בו מספיק מתמודדים. כנראה שלא כל כך מאמינים שזה יקרה בארץ. אני מאמין בכל ליבי שסוף סוף הבנו למה משה רבנו הביא אותנו לפה. חיפשנו את התשובה, ואני מאמין שכן, זה בעצם האוצר הכי גדול שיכולנו לחלום עליו, גז טבעי. וכשאני עכשיו מדבר על אותם בתים שאפשר וצריך להביא אליהם גם גז מצד אחד, ואני מאמין גדול שאנחנו עוד לא רואים את כל הטכנולוגיות שהן נמצאות מעבר לפינה, ואנחנו עדיין לא מסוגלים, אבל אנחנו כן מתכננים ל-20 ו-30 שנה. אני חושב שמה שצריך זה להשאיר מקום. אני למשל, כשהתחילו לדבר על carbon capture, טכנולוגיה של לקידת פחמן, אמרתי, אני לא יודע עוד מה יהיה, אבל כדאי שנשאיר ליד התחנות איזשהו מקום, כי היא תבוא הטכנולוגיה. וכשאני היום מדבר על אותם מבנים שצריכים לקום בערים, אז אני אומר, תשמעו בבייסמנט מקום לחיבור לגז טבעי, כי זה יבוא. ואם המיקרוטורבינות היום רק תופסות תאוצה, ואני יודע שה-DOE כבר מדבר על 20, ה-DOE, מי שלא יודע, זה Department of Energy בארצות הברית, כבר מדבר על סדר גודל של 20 אלף מגוואט בשנת 2020, באמצעות מיקרוטורבינות. ומיקרוטורבינות, אני עכשיו רוצה להיות, לא פוחד מייצור עצמי, אני רוצה לעסוק גם בבתים, אני אוכל להציע שירות א' או שירות ב', ואני אהיה חברת אנרגיה ותעשה את כל שרשרת הערך, את כל שרשרת ההספקה. חברה שעוסקת באנרגיה צריכה לראות את הנושא של התייעלות אנרגטית. ואם אנחנו מדברים על הטרנד העולמי, אתה לא מרים לי דגל שאני אסיים, אני אלו להיסחף, תגידי מתי לסיים. 3 דקות. רבותיי, הטרנד העולמי והאג'נדות כולם מוכתבות בכיוון הזה של קופנהגן, מה שקרה שם, שהגיעו 192 ראשי מדינות. לא היה בהיסטוריה אירוע כזה שכל כך הרבה ראשי מדינות התכנסו במקום אחד. וזה מצביע על איזשהו כיוון ומגמה. הנושא של התחממות כדור הארץ, הנושא של המזהם הגלובלי, CO2, גזי חממה, ההתחייבויות השונות שישנם, רבותיי, אנחנו עם גז טבעי יכולים לעמוד אחרי כל ההבטחות של כל מיני גורמים, והייתי אומר, גז טבעי והתייעלות אנרגטית, היום זה ההתייעלות אנרגטית, זה הלייר הראשון בטיפול בגזי חממה, בכל העולם. אחר כך רק בא ניהול ביקוש, ורק בסוף באים מי? הרניובלס, רק בסוף. זאת אומרת, צריך לראות את הדברים האלה, ולמה שווה וכמה ראוי להשקיע. התייעלות אנרגטית, כשאני בודק את זה מהזווית הכי קרובה שלי, כבר ייצור חשמל, אז קוגנרציה זה שחקן חשוב מאוד. וכשאנחנו מדברים ומסתכלים 10 שנים קדימה, ומדברים על ייצור בנקודות הצריכה, אני רוצה להיות שם ולא לפספס הזדמנויות. ואני חושב שהמפעלים, וברגע שיהיה
רשת חלוקה מספיק מפותחת, ועם מספיק יתירות, ואנחנו היום באמת עושים כבר את התוכניות, ויצרנו בכל מיני מקומות איך זה צריך להיראות, ואני מאמין שבטווח של 5 שנים אפשר לעשות את זה. אפשר להגיע למצב שבשנת 2016 יהיה לנו גם ספקים, יהיה לנו טכנולוגיות, והנושא של קוגנרציה יקבל האצה גדולה, אם זה בתוך החברה שתעסוק בכל, כפי שאמרתי, הנדבכים של אנרגיה, זאת המומחיות שלנו. אנחנו נשמח לשתף פעולה, הצהרנו את זה, גם אני חושב הוכחנו את זה, אנחנו תומכים בעניין הזה את היצרנים הפרטיים שנכנסים, ויותר מזה, אנחנו רוצים להיכנס לתחומים הנוספים שקשורים בהתייעלות אנרגטית. הצהרנו את זה, אני אומר למדינה בכל מיני הזדמנויות, לא תשיגו את היעדים שהגדרתם, כי עדיין זה ברמה וולונטרית. זאת אומרת, כל היעדים שהמדינה לקחה על עצמה, אין מישהו מאחורי זה שהוא מחויב מנדטורית. ולמה חברת חשמל, אני אומר, צריכה לעשות את זה? כי צריך להטיל על איזשהו גוף שיהיה מחויב במועד מסוים לעשות משהו מאוד מוגדר. וכל עוד זה לא כך, אני אומר למדינה, אין סיכוי שהיא תעמוד ביעדים שלה. זה הכל. אני מאחל לכולם שזה יהיה כנס פורה ושתסיקו ממנו את המקסימום. תודה רבה.